ברדיו יש נוער, יש מבוגרים גם. רוב הפעילות שלו מיועדת כדי ללמד נוער איך לעשות רדיו, איך לשדר, להגיש, להכין חדשות, וגם מבוגרים שהצטרפו עם השנים לתחנה, משדרים דברים שהם של העיר, של מעלה אדומים, הרבה פחות דברים שהם ארציים, דברים שיהיה קשה לראות אותם או לשמוע אותם בטלוויזיה הארצית או בתקשורת הארצית. ומיידיות, זה היתרון שלנו. אנחנו נורא מיידיים, אנחנו מדווחים על כל מה שקורה בעיר באופן מיידי. לפני בערך 5 או 6 שנים הייתה משפחה שנשרף לה כל הבית, ואז עשינו יום התרמה מיוחד בשיתוף עם הטלוויזיה הקהילתית, ואספנו תרומות ועוד כל מיני חפצים. היה שם צעצועים לילד שנשאר ועוד כל מיני דברים שאספנו. הצלחנו לגייס את העיר בצורה נורא טובה. זה היה אחד האירועים המרגשים שהיו כאן, לדעתי, ב-13 שנים האחרונות. אני נורא אוהב להתנדב. זה תורם לי גם, האמת היא בלימודים, ההתנדבות שלי, כי אני לומד תקשורת, קולנוע ורדיו. אני אוהב את הנתינה לקהילה. אני אוהב גם את הרדיו עצמו ואת העבודה ברדיו. וזו חוויה מאוד כיפית ומהנה להיות חלק מצוות רדיו.